מערכת של משוואות מורכבות. וואו, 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 מורכב, מורכב, כן, כאילו מסובך. שום דבר לא מסובך פה. מה אנחנו יודעים? שבצד שמאל כל xים ווים, בצד ימין, מספרים. אז בואו נעשה את זה. 4y פלוס 5x. עכשיו פה 6x, מעבירים לכאן, עם סימן מינוס. מה נשאר? פלוס 30. Акшав, масим по поешить слейну. Симулефани роешь ешь по минус 8. А валь по коле их симуваем. Кудем коле не рошем Арба их сазе они мавир багав. А смалим симан минус. Минус хамеш они мавир им симан плюс. Акшаб шаве пони шарклунки они вартидзе, А, а валь по минус мани. Аз мани асэ, ани мавир минус шмани, баагав, аймани шмани. Сэйв. Акшав мудхилим ласут. Хи шув. Ма курэ, арба вай. Хамэш икс минус шеш икс минус икс шавэш лашим. Хамэш икс минус арба икс зэ икс. Минус шевай плюс хамеш вай минус шевай. Чаевые ну за сипурахер. Акша в комуван коли хат, царихля хлед. Бай зидерих кали дерлифтор. О, башитата отсава. О, башитата швата Окей, аз манеры по минус х по плюс х. Okay. А за непашут михаберы тошне мишвау. לא צריך לעשות פה השוואה, מה קורה? עכשיו אנחנו בשלבים יותר טובים ואנחנו יודעים מינוס איקס פלוס איקס זה אפס, ארבע וואי מינוס שתי וואי זה שתי וואי, שלושים ועוד שמונים, מאה זאת אומרת y שווה חמישים וחמש. עכשיו מה צריך לעשות? למצוא את ה נו, בבקשה. לא, ה מצאנו x למצוא x שווה 80 מפה עוד שתי y. שתי y זה 110 ועוד 80. 190, אז x שווה 190. איך אני עשיתי את זה? אני רואה ששתי וואי זה 110, 110 ועוד 80, 190. זהו, מאוד תרגיל. ואנחנו רואים שמעריך, יש משוואות מורכבות, שטויות, הכל פשוט, אבל מאומנויות צריך לפתור כמה שיותר. גילים, יש ספר? תתחילו לעבוד. קדימה! תודה רבה. כל טוב. להתראות.